שלום חברים, היום אני רוצה שנדבר על איסורים. מה הסיפור עם כל הדברים הרבים כל כך שהיהדות אוסרת? מתוך תרי"ג 613 מצוות התורה, הרוב, 365, הן מצוות לא תעשה. ועליהם נוספו עוד הרבה סייגים של חז"ל. זה כל כך מורגש בחיים היהודיים, שעבור רבים היהדות ככללותה נתפסת כמסכת איסורים, שלא לומר ייסורים אחת גדולה. אסור לנסוע בשבת, אסור לאכול חמץ בפסח, אסור לאכול אוכל לא כשר כל השנה, יש שלל איסורים סביב מיניות, ועוד ועוד. היהדות ובעצם גם הקדוש ברוך הוא בעצמו מצטיירים בעיני רבים כמין שוטר מעצבן שמציב שלטי עצור ואין כניסה בכל פינה. אז איך אפשר להבין לעומק יותר את נושא האיסורים? אז נפתח מהרמה הכי פשוטה, האיסורים באים להרחיק אותנו מדברים שליליים. יש בעולם שלל דברים ומעשים שאנחנו אומנם יכולים לעסוק בהם. ואולי אפילו לחוש שאנחנו נהנים מכך לזמן מסוים, אבל התורה מבקשת בעצם להזהיר אותנו מפניהם, ולעורר את המודעות שלנו לכך שבשורה האחרונה הם לא טובים ולא רצויים. חלק מהדברים האלו מובנים ומוסכמים על כולנו. לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, אין כמעט אף שיטת מוסר בעולם שלא כוללת את, את העקרונות האלו. דברים אחרים הם פחות מובנים, כמו האיסור לאכול בשר וחלב, או האיסור להדליק אש בשבת. אך ההבדל בין שני הסוגים לא קשור כל כך לעצם שאלת האיסורים. איסורי התורה לא נועדו להרחק אותנו דווקא ממה שאנחנו תופסים כשלילי, אלא ממה שהתורה מגדירה כשלילי. ואנחנו מצדנו, מוזמנים כביכול לתת אמון בתורה שהיא יודעת מה טוב בשבילנו, כלומר מה נכון עבורנו בקנה מידה הכי גבוה, אחרי כל השיקולים של בעד ונגד האנושיים. אפשר להיעתר להזמנה הזאת או לא? אבל זה הנקודה שזה בא להרחיק אותנו מדברים שליליים. אבל... אפשר לשאול עכשיו, למה האיסורים כל כך רבים? למה יש יותר מצוות לא תעשה ממצוות עשה? אז גם לכך יש תשובה פשוטה. בעולם הזה, בו אנחנו חיים, יש יותר דברים שליליים וחיוביים. אנחנו חיים בעולם מאוד ארצי, שכולל שפע עצום של דברים, שאם נשתקע בהם, אז נשקע מטה במקום לפרוח למעלה. אפשר לחשוב על זה ככה, כמו שיש הרבה יותר חלל מאשר כדור הארץ. כמו שבתוך כדור הארץ יש הרבה יותר אוקיינוס מיבשה, כמו שביבשה יש הרבה יותר אזורים לא מיושבים ממיושבים. כמו שבאדם יש יותר גוף ממוח, ובמוח עצמו יש יותר נפח למוח החייתי מאשר למה שנקרא קליפת המוח, החלק ששם תמונה האנושיות שלנו, אז ככה גם במציאות בכלל יש יותר דברים שליליים, או בוא נגיד לא גבוהים, שצריך להימנע מהם, יחסית לדברים החיובים שצריך לעסוק בהם. דרך נוספת להסתכל על היחס בין מצוות תעשה ללא תעשה, היא לומר שבעצם זה שיש יותר איסורים מאשר מצוות מעשיות, זה בעצם קצת אשלייתי, זה קיים רק על פני השטח. כאשר מונים את המצוות באופן כמותי מספרי. בעומק יותר, מצוות העשה כוללות בתוכן לפחות שלוש מצוות מיוחדות, שבמהות שלהן ובהיקף העיסוק בהן, כל אחת היא למעשה גדולה לאין ארוך יותר מכל מצוות הלא תעשה ביחד. כוונתי היא לשלוש המצוות המתוארות במשנה המפורסמת מפרקי אבות, על שלושה דברים העולם עומד על התורה. ועל העבודה ועל גמילות חסדים. העמוד של התורה מתייחס לכל העולם הרחב של לימוד התורה, מהתנ"ך, דרך התלמוד ועד לכל מאגר מהתהום התת-קרקעי של מה שנקרא פנימיות התורה, הקבלה והחסידות. עם כל המפרשים שלהם. אחרי זה המילה עבודה מתייחסת במקור לעבודת בית המקדש, הקורבנות. אבל בעידן שלנו זה בעצם הפך להיות עבודת התפילה. ובהרחבה, כללות העבודה הפנימית רוחנית של האדם. לבסוף, עמוד גמילות החסדים, כשמו כן הוא, מגוון מעשה החסד שביכולתנו לעשות כדי להיטיב עם הבריות. שלוש המצוות האלה הן מצוות עשה, אבל כל אחת מהן פותחת בעצם יקום שלם, שלם של עשייה והתפתחות, בין אם... מרחב שכלי או רגשי תהליכי בתפילה או מעשי בהגמילות חסדים שבסופו של דבר יכולים למלא את החיים שלנו הרבה הרבה יותר מאשר האיסורים. אז מספרית נראה שיש יותר איסורים מדברים שמותר וצריך לעשות אבל בעומק זה בעצם לא ככה. עוד מבט על איסורי התורה מעניקה לנו תורת החסידות. לפי החסידות כל מצוות העשה, הן בשורש שלהן ביטוי לרגש, לרגש שמכונה אהבת השם. כשאדם מניח תפילין, נוטל אה, את ארבעת המינים, אומר ברכה, ובסופו של דבר מביע רגש של אהבה למי שברא אותו וציווה אותו לעשות את הדברים האלה. לעומת זאת, כל מצוות הלא תעשה, ככה מסבירים, הן בשורש שלהם ביטוי של הרגש ההפוך כלפי השם, רגש היראה. כאשר אדם נמנע מאכילת מאכל אסור, או נמנע מלחלל שבת, או מתרחק מכל דבר אסור אחר, הוא למעשה מפגין בכך. את יראת השמיים שלו, הרתיעה שלו, מלעבור על המצוות של השם. אבל עכשיו יש טוויסט מעניין, יראת השם היא בעצמה מצוות עשה. איזה מצווה? את השם אלוקיך תיראה. כל הדברים האסורים שאנחנו נמנעים מהם, הם בעצם חלק מקיום מאוד רחב של מצוות עשה, פעילה ואקטיבית, הבאה, ההבאה של הרגש המכונה יראת השם. במאמר מוסגר לכל הדבר הזה, חשוב לציין, תמיד אני אומר את זה, שבהבנה החסידית, ולמעשה לא רק בחסידות, ברוב המקורות ביהדות, כשמדברים על יראה, אין הכוונה ליראת עונש. הרבה פעמים אנשים שומעים יראה, חושבים, חושבים יראת עונש. יראת עונש היא בעצם נחשבת לסוג ירוד של יראה. סוגי היראה הנכונים מכונים יראת חטא, שזה בעצם יראה מהחטא עצמו, מהפגם שיוצר במציאות, וגם יראת שמיים, או יראת הרוממות, שזה בעצם מין התפעלות גדולה מעצם גדולת השם, שגורמת לנו לרצות להיות קרובים אליו לעשות מה שהוא אומר. עכשיו, לכל ההסברים האלה אני עכשיו רוצה להוסיף עוד הסבר שפיתחתי בעצמי, אפשר להגיד, וזה, או דימוי יותר נכון, לתפוס את האיסורים כצמצם של מצלמה. מה זה הצמצם? הצמצם זה המנגנון בעדשה של המצלמה, שאחראי על ויסות כמות האור שהצילום נחשף אליו. הצמצם מורכב מסדרה של תריסים או עלעלים שמסודרים במעגל כמו מין שושנה ויוצרים במרכז שלהם פתח. הפתח הזה ניתן להגדלה או לצמצום על ידי הזזה של התריסים האלו. צמצם סגור לגמרי, פירושו ששום אור לא נכנס. וצמצם פתוח לגמרי, פירושו שהמון אור נכנס, כל האור שיכול להיכנס. ברוב הצילומים, המידה שבה הצמצם פתוח או סגור היא איפשהו באמצע, בחלק מהמצלמות זה אוטומטי, צלמים מקצועיים מגדירים את זה ידנית. הצמצם הוא בעצם חיקוי מלאכותי של האישון שבעין שלנו. האישון מתרחב ומצטמצם בהתאם למידת האור שיש. כשאנחנו בחדר חשוך, הוא מאוד מתרחב כדי להשתמש במעט האור שיש לו. כשאנחנו במקום מרבה אור, הוא מאוד מצטמצם כדי שלא נסתנוור. זו הסיבה שלוקח לנו זמן להתרגל לחדר חשוך או למקום מואר, הישון שלנו מתאים את עצמו לסביבה החדשה. מה הקשר של כל זה לנושא של האיסורים? הקשר הוא שניתן להמשיל את איסורי התורה לתריסים של הצמצם. ואת השאר, כל מה שמותר וחייבים לעשות, זה בעצם אפשר להמשיל את זה לפתח של הצמצם. התריסים, מה הם עושים? הם חוסמים אור בפני עצמו, זה לא נשמע חיובי במיוחד. אבל בעצם, כל התפקיד שלהם הוא לשרת את הפתח שבמרכז שלהם, לאפשר לאור לעבור ולהיקלט בתוכנו, ולהפוך למשהו משמעותי שמפתח אותנו. למרבה העניין, הדימוי הזה של תריסים אה, לגבי המצוות, הוא מופיע ביהדות. אה, כתוב בפרקי אבות, שתשובה או מעשים טובים הם כתריס בפני הפורענות. כאן מדובר בעיקר על מצוות. עשה, אבל אפשר בהחלט לחשוב גם על האיסורים כתריסים. בפני מה הם מתריסים או מה הם עוצרים, הם מנסים לעצור את הכוחות העוצמתיים, נקרא לזה, היצרים והפיתויים של העולם הזה. עכשיו, כמו התריסים של הצמצם, המטרה של האיסורים היא לא לסגור לגמרי את הצמצם. זה מה שקורה בדתות שמטיפות לסגפנות ופרישות, שצריך גם להתרחק מהחומר. אבל מצד שני, גם המטרה היא לא לפתוח לגמרי את הצמצם. זה מה שקורה בתפיסת עולם חומרנית, נהנתנית. המטרה היא בעצם לווסת את היצר, לתת לו מקום, אבל להגביל אותו. וככה בעצם לרכך, לזכך ולהטמיר את היצר. במינים אחרות, מטרת האיסורים היא לא לדכא אותנו, אלא לעדן אותנו. הרעיון הזה מתבטא בצורה מאוד מאוד יפה במדרש על פרשת שמיני. המדרש לוקח את הפסוק "השם מתיר אסורים" ומחליף את המילה אסורים במילה איסורים. לפי המשמעות המקורית, השם משחרר אסירים מבית הסוהר, השם מתיר אסורים. ולפי התפיסה החדשה, הוא גם מתיר אי-איסורים, הוא מתיר את האיסורים שהוא בעצמו נתן. מה הכוונה? אז המדרש מונה שורה שורה של איסורי תורה, ולגבי כל אחד מהם מראה כיצד ההלכה בעצם מתירה מימוש של היצר שעומד מאחוריו, היצר שרוצה לעבור על האיסור הזה, אבל היא מתירה אותו בגרסה יותר מעודנת. ככה למשל, לאכול חזיר זה אסור, אבל כן מותר לאכול זן מסוים של דג, שהטעם שלו דומה לטעם של החזיר. אסור להתחתן עם אישה נשואה, זה ניאוף, אבל מותר להתחתן עם גרושה או אלמנה שבדקות, אם חושבים על זה, יש באיזה טיפ-טיפה מהחוויה של מים גנובים עם טקו שיש בניאוף. הרעיון כאן הוא שהיצר לא נשלל, אלא בעצם מנסים לנתב אותו, לעדן אותו ולממש אותו בגרסה יותר מוחלשת מהגרסה שהוא רצה בהתחלה. לקינוח אני רוצה לשתף אתכם בתרשים שהכנתי פעם כדי להמחיש את האופן שבו אני תופס את השבת. בלב מצוות השבת יש מצוות עשה, לשבות. אבל המצווה הזאת היא בעצם בנויה בפועל מהאיסור לעשות מלאכה בשבת. מה זה מלאכה? המושג מלאכה מורכב ממה שחז"ל כינו ל"ט אבות מלאכה, 39 פעולות בסיסיות, כמו חרישה, זריעה, קצירה, כתיבה, מחיקה, ציד ועוד, שהן, שמהאבות מלאכה האלה מסתעפים כל איסורי השבת. עכשיו, כדי להמחיש את זה, אני עשיתי איור של המילה... כן עם סימן קריאה בגדול שמורכבת מ39 לא קטנים. עכשיו אפשר לשאול על האיור הזה מה, מה האמת כאן? האם יש כאן כן אחד גדול או שאם יש כאן הרבה לא? התשובה היא כמובן גם וגם, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אם אנחנו שקועים בפרטים, אנחנו רק רואים המון פעמים את המילה לא, המון איסורים. אבל אם אנחנו מתרחקים ומסתכלים על התמונה הגדולה, או לחילופין מצמצמים את העיניים כמו צמצם, אנחנו רואים כן אחד גדול. גדול. אז ככה אפשר לחשוב על השבת, ובכלל על היהדות, אפשר לתפוס אותה כבנויה מהמון איסורים, ואפשר להסתכל על התמונה הגדולה ולראות שהאיסורים האלה בעצם הם התריסים של הצמצם, שמאפשרים את הפתח, ודרך הפתח, שייכנס אור, ויהיה כן אחד גדול ושמח. שבת שלום. שלום, מה חשבתם על השיעור? אני ממש אשמח אם תשאירו תגובה באזור התגובות. אם אהבתם את השיעור, בבקשה תעשו לייק, מנוי לערוץ, שתפו אותו עם החברים. ואני אראה אתכם בשיעור הבא.